שלום לך ארקדי מוטר, אתה חבר יקר ופעיל ברבות מן הפעילויות שעשיתי, היית גם מועמד של מפלגת זהות, אני מזמין אותך כאדם שיש לו בוודאי ידע נרחב יותר מן הישראלי הממוצע בכל מה שקורה בברית המועצות לשעבר, אתה מופיע פעמים רבות כפרשן בערוצי התקשורת דוברי הרוסית בארץ, ובוודאי יש לך זווית ראייה מעניינת לתת לנו ולהוסיף לנו ידע בקשר למה שקורה כרגע במלחמה בין רוסיה לאוקראינה. אתה הופתעת מההחלטה של פוטין להיכנס לבסוף למלחמה? כל מי שמכיר את פוטין, את פועלתו בעשרות שנים האחרונות, את אופיו, את האנשים מסביבו, איך שהוא מתנהג בתוך המדינה עם האופוזיציה וכולי, אז זה היה מאוד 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 צפוי. מבחינה רגשית, כמובן גם אלה שגדלו שם, היה מופתע לגמרי מאופן ועוצמת הפלישה עצמה. אני לא חושב שמישהו חיזה את העוצמה וגם חוצפה באיזה כוח פוטין יעשה את זה. פוטין לא מוכן לסבול שכינה שעם שלה יעיז לעשות משהו שעם הרוסי לא מעיז אפילו לחשוב להחליף שלטון באופן עצמאי, ולכן הכוונה שלו לא לספח רק אזורים האלה, לדעתי הכוונות שלו לכבוש, והוא לא מסתיר את זה דרך אגב, הכוונה הראשונית שלו, לספח את כל אוקראינה ולכונן שם שלטון פרו-רוסי, סוג של מה שהיה לפני 2014, פלוס מינוס, אפילו הרבה הרבה יותר פרו-רוסי ממה שזה היה. הוא מסתכל על כל הגוש הזה והוא מרגיש נפסד, הוא מרגיש שמערב מתקרב אליו. אם אני מסתכל על חלוקת הכוחות העולמיים, על ההגמוניה העולמית היום, אז אני רואה שלוש כוחות. מוקד הפרוגרסיבי, יש לנו את המוקד הקומוניסטי הישן והרע בסין, ומה שצומח ועולה בזכות פוטין זו שיבתה של הלאומיות. הוא חוזר אל ימי הצרות, הוא מן הסתם רואה את עצמו נלחם בריקבון המערבי שכבר אין לו זכות הגמונית על השליטה בעולם, כפי שאולי הייתה לו בעבר. אני מתפלל גם לזה שנדע להסיק מסקנות נכונות ממה שאנחנו רואים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו דוגמה אחרי דוגמה. חבר'ה, תלמדו את זה, עוד מעט זה יהיה אצלכם. היו אוקראינה, שכנעו אותה כל המדינות, גם צרפת וארצות הברית, אמרו, אנחנו ערובה לביטחון שלכם. זה לא מזכיר לך משהו היום? אמרו לאוקראינים, חבר'ה, אתם צועדים לכיוון הנכון, למערב, אל תפחדו מפוטין, תשים עליו פס, תתקדמו, אנחנו נעזור לכם. זה לא מזכיר לנו משהו, זה לא אמור להיות מנורה אדומה למה שקורה פה.